פחות משבוע נותר עד לבחירות, הלחץ שחשים בכחול לבן בעקבות הסקרים האחרונים הביא את ראשי המפלגה לקבל את ההחלטה לראות בתוך הנגמש. יאיר לפיד כתב בטוויטר, אם תכננתם להצביע על העבודה מרץ, תשאלו את עצמכם שאלה אחת, מה יישאר מהדמוקרטיה הישראלית אם ביבי ינצח אפילו במנדט אחד? במפלגה המותקפת מיהרו להגיב. אם החלטתם להצביע העבודה מרץ, עבודה גשר מרץ, בטוח שלא תקבלו את הקפיטליזם החזירי שלי. בנימין ידיד השם. בזמן שבגוש המרכז שמאל רק מתחילים להתעמת, נתניהו מתכונן לישורת האחרונה ומגביר היום את המתקפות על שותפיו למחנה הימין, נפתלי בנט ואיתמר בן גביר. אני מבין את התסכול על כך שבן גביר לא הוכנס לרשימה של הימין, אבל תסכול זה לא מרשם לפעולה. אל תבזבזו את הקולות, יש לנו הזדמנות למנוע הקמת ממשלת שמאל. ובתוך כך נמשך גם היום האימות בין נתניהו לגנץ. שניים הגיעו לכינוס של העיתון הדתי בשבע ותקפו זה את זה. גנץ הוא פשוט חיקוי עלוב, זה מין... זה כמו... גנץ זה ביבי באלי אקספרס, אתה מחפש ככה. חיקוי דהוי. אני מבקש לעשות לכם עכשיו ספוילר. אני מעריך שעכשיו הוא יודיע שזו תהיה הקדנציה האחרונה שלו. שנשארו לו רק כמה מהלכים היסטוריים שהוא צריך לבצע אותם בשביל לתקן את מה שהוא עצמו לא עשה במהלך 10 השנים האחרונות. אני לא מאמין לו. בימין מנסים להיערך גם לתרחיש שבו לא ישיגו את הרוב הדרוש להרכיב ממשלה. אנחנו לא הולכים לממשלה הזאת ואני אומרת לך יותר מזה. יועז הנדל, צביקה האוזר ועוד שניים שם הם המועמדים הראשונים לערוק אלינו אם יחסרו לנו 2 מנדטים. חבר הכנסת יועז הנדל מכחול לבן מיהר להדוף את האמירות של השרה לשעבר איילת שקד. חברת הכנסת שרן השכל התבטאה היום באופן תמוה מאוד כלפי תושבי הפריפריה. עם כל הכבוד, אנחנו מסתכלים היום על מדינת ישראל, אדם גם בלי הכשרה, אז סדר, אז נסגר מפעל של קרמיקה באזור הדרום. עם כל הכבוד, תלך לכל מסעדה פה באזור, הוא יכול לעבוד כשוטף כלים ב-12,000 שקל בחודש. זה פי 2 מהשכר מינימום שהוא יקבל במפעל. אתמול במערכת הפוליטית היו עסוקים רק במצב הביטחוני. ואילו היום ראשי המפלגות הגדולות שכחו כמעט לגמרי מהמצב בדרום. סדר היום הפוליטי מתחלף במהירות, האירועים עוברים בזה אחר זה בקצב מסחרר, ועד יום שני בשבוע הבא, הכל פתוח.